חברים שלי, מסיבת יום ההולדת עומדת להתחיל. אז אתם מוכנים לחגיגה? בואו נספור לאחור. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7, 3, 2, 1. מזל טוב! זה יום הולדת וישוגה, נרים ידיים לחגיגה. מתחילה פה מסיבה, בוא ונמחא כפיים, ננפח בלונים ונעיף אל השמיים, נכין את השולחן, נסדר את הצלחות, והנה באה ההוגה, אז נדליק את הנרות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מזל טוב! זה יום הולדת וישוגה, נרים ידיים לחגיגה. בואו כולם למסיבה, בואו כולם עכשיו זה בא, בואו כולם למסיבה, כולם אומרים מזל טוב! המסיבה כאן מתחילה, אז כולם קפיצה גדולה. נעיף קונפטי באוויר, ועכשיו כולם לשיר. וואו! וואו! נבקש את המשאלות ונחבא את הנרות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מזל טוב! זה יום הולדת וישוגה, נרים ידיים לחגיגה. בואו כולם למסיבה, בואו כולם עכשיו זה בא, בואו כולם למסיבה, כולם אומרים מזל טוב! מה כולם עושים? כולם קופצים! מה כולם עושים? כולם קופצים! מה כולם עושים? כולם קופצים! לא שומע! כולם קופצים! אוי לא, דינוזאור ענקי חטף לנו את העוגה, אי אפשר להמשיך ככה במסיבה, עזרו לרדוף אחריו, קדימה! לרוץ, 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 היי חברים שלי, רוצים להזמין את הרופאה של דרור אמי? חוגגים יום הולדת? מזל טוב! שלחו הודעת וואטסאפ למספר הזה, או ייכנסו לאתר שלי בקישור למטה. ניפגש במופע, ביי!